אחר הצהריים טובים, רובכם מכירים אותי, שמי דנה נתנאל. אני מנהלת את תחום ה-CFD בשין נתנאל בשיתוף עם Offstream Studios. אז התחום שלי בעצם עוסק בכל הנושא של דינמיקות זרימה. אנחנו בודקים ביום יום, כל היום, כל הזמן, כבר 11 שנה, איך מתנהגת שכבת העשן במבנים. אוקיי? אני מניחה שאת השקפים אתם מזיזים לי, אז לא להזיז עדיין. מתוך הלימודים האלה שאנחנו עשינו בעצם ב-11 שנה האחרונות, תודה רבה. רגע, איזה צד זה? מתוך הלימודים האלה שעשינו בעצם כפועל יוצא לעבודה שלנו ב-11 השנים האחרונות, למדנו הרבה מאוד דברים על האינטראקציה בין ההתנהגות של שכבת העשן להתנהגות של אנשים בחירום. אז בתוך כל המבנים המגניבים האלה שאנחנו מעצבים ומתכננים היום, דברים פנטסטיים, מגדל הספירלה, עזריאלי שרונה, תחנות תת-קרקעיות, תחנות ייצור חשמל בתוך הרים, כל דבר שהדמיון מביא לנו, כבר יש לנו טכנולוגיה להשיג. אנחנו משקיעים הרבה מאוד כוח, הרבה מאוד ידע, המון זמן ומשאבים בתכנון. אנחנו משקיעים הרבה מאוד בסידורי בטיחות בעצם, בעמידות אש, בכל הנושאים האלה שאמורים לשמור את הבניין עומד במקרה של אירוע שריפה. אנחנו נוהגים למערכות מתזים, בשנים האחרונות הרבה מאוד דגש ניתן על מערכות שליטה בעשן, אבל נשאר משהו אחד שכשאני מסתובבת בין הבניינים המשוטטת בו, נראה לי שאנחנו קצת נופלים בו לפעמים, כי אנחנו מסתכלים הרבה פעמים על שילוט והכוונה בזמן שגרה. אז בעצם כשאנחנו מסתכלים על שילוט והכוונה היום, תדמיינו לעצמכם כשאתם נכנסים למטוס, אני מניחה שרובכם טסתם לפחות פעם אחת, אנחנו נכנסים לטיסה סדירה כלשהי, דבר ראשון מצאו לנכון להעביר אותנו תדריך בטיחות. שימו לב, היציאה הקרובה יכולה להיות מאחוריכם. במקרה של אירוע חירום, תתפללו, כי אם תתרסקו, לא בטוח שזה יציל אותנו, אבל אתם יודעים מה לעשות במקרה חירום. אותו דבר באוניות, בתקנים שלהם, כל האוניות השיוט, ובבתי מלון, כשאנחנו נכנסים לבית מלון וסוגרים את הדלת, אנחנו רואים סכמה של הקומה בעצם מול העיניים שלנו, שמראה לנו לאן להימלט במקרה של חירום. כי אנחנו הרי לא גרים כאן, אנחנו לא מכירים את הבניין. אבל היום כשאנחנו נכנסים למבני מסחר, תעסוקה, עבודה, קניונים, בתי קולנוע, חניונים תת-קרקעיים, אנחנו בשגרה נכנסים בדרך כלל מלובי המעליות, ואנחנו אם כבר חזרנו הלוך ונשנה לאותו מבנה, אז אנחנו משתמשים באותו תוואי. אבל מה קורה אם התוואי הזה חסום על ידי אירוע אש? מה קורה אם יש לי שכבת עשן עכשיו שמכסה לי את הדרך? לי אין שום תרגול. עכשיו אני כמשתמש קצה בבניין, צריך להתחיל לנחש לאן אני הולך. אני מתחיל להסתכל מסביב וחפש את שלטי ההכוונה שלי. הבעיה היא שלפעמים שלטי ההכוונה האלה מסתתרים לנו בתוך שכבת העשן כבר בשלב שבו יש לי איזושהי התראה או הבנה שמתנהל אירוע אש. אם אני יושב במשרד בבניין שלי ויש אירוע אש או הזעקת אש, לוקח לי בין 2 דקות ל3 דקות לאמת שהאירוע אירוע האמת ולצאת. בזמן הזה, גבירותיי ורבותיי, הפרוזדור ביציאה מהמשרד שלי כבר יכול להיות אפוף לגמרי בעשן, ואם לא לגמרי, לפחות החלק העליון. ואם הפרוזדור שלי נמוך בגובה שלו, את השלטים האלו, שיהיו סמוכים לתקרה, אני לא אראה. ואם אני לא מהאנשים שמעשנים נגד החוק או בחדר המדרגות, ועושה שימוש כל הזמן במעליות, יש סיכוי שאין לי מושג איפה חדר המדרגות שלי נמצא. ועל אחת כמה וכמה במבנה מגורים ובמגדלים הגדולים האלה שלפעמים, ברמה הכל כך חשובה של האסתטיקה, עשו את הדלת של חדר המדרגות כל כך טוב שלא שמים לב שיש פה דלת בכלל. והמתכנן ייצב כל כך יפה את השילוט להכוונה, שהוא עשה את זה בסכמה של הגרפיקה של הבניין, וזה לא באמת יושב לי על אותו פלטה שאומרת, היי, דלת, אני פה, תראה, רואים אותי, אפשר לצאת דרכי. אז מה בעצם האתגרים שלנו? האתגרים שלנו הם אתגרי תקשורת. אני כמתכנן רוצה להעביר מסר למשתמש הקצה שלי במקרה חירום, מאיפה הוא יוצא מהבניין. לך ימינה, לך שמאלה. אל תלך לשום מקום. לפעמים גם זה חשוב. אני רוצה שיראו את השלט שלי מכל נקודה במבנה. הרבה מאוד פעמים בחניונים תת-קרקעיים למשל, השילוט שלי מוסתר על ידי הקורות.
במועדונים ואזורי פנאי, הרבה מאוד פעמים התפאורה שלי מסתירה לי את השילוט יציאה. אני לא אעלה אתכם בכל מיני מקרי זוועה ואסונות שכבר קרו, כי ניתנו היום מספיק דוגמאות, אבל ברגע שאני אשים פה תפאורה בחדר הזה, יחל מאוד להיות שאנחנו לא נראה אף אחת מיציאות החירום שלי. אז עלינו כמתכננים מוטלת המשימה לדמיין בכל נקודה בבניין, שיראו לפחות שלט יציאה אחד, לפחות אחד. כשאני יוצאת מלובי, מהמעלית, בלובי של בית המשרדים, לא כתוב על השלט מולי איפה יציאת החירום שלי. חלק מהזמן אני בקושי מצליחה להבין באיזה צד המשרדים, כי יש כל מיני סימנים חדשים שנולדים, אחורה, הסיבוב, ימינה. אנחנו רוצים להבין את תנאי הסביבה בעת אירוע אש, שוב פעם, במקרה של אירוע אש, גם תנאי הסביבה שלי, כשאני חושב על איפה לשים את השילוט, גם תנאי הסביבה שלי מבחינת העשן, גם תנאי הסביבה שלי מבחינת העובדה שאנחנו עוברים לגנרטור חירום. אנחנו בתאורה נמוכה, אנחנו בתאורת חירום. קשה לנו להתמצא במרחב. מבחינת התנהגות בני אדם בחירום, אנחנו צריכים להבין את הפסיכולוגיה של בן אדם שלא מכיר את הבניין הזה, שעכשיו צריך להתחיל לאלתר ולזהות לאן הוא הולך. אני צריך להבין איזו אוכלוסייה הבניין שלי עומד לשרת. אם יש לאנשים מאותגרי תנועה, מאותגרי שמיעה, כמו הפתרונות שראינו כאן היום לנושא הזה, ויש עוד פתרונות. אנחנו צריכים לקחת את כל המכלול הזה ולא להסתפק רק בזה ששמנו את מה שהתקן הגדיר, במקרה הטוב. התקנים שלנו בארץ מאומצים לרוב מהתקנים האמריקאים, ה-NFPA. התקן האמריקאי מגדיר ששלט צריך להיראות ממרחק של 12 מטר בערך. בתקן הבינלאומי, ה-International Fire Regulation, ה-International Fire Code למשל מגדיר 30 מטר, שזה בערך 100 פיט. רוב התקנים לא מגדירים באיזה גובה למקם את השלטים. הרי אם יהיה לי שכבת עשן נמוכה, לא יראו את השלטים שלי. רוב התקנים לא מגדירים את כל הנתונים שאנחנו צריכים. ואולי טוב שכך במסגרת הקטנת הרגולציה, שהמתכנן יתכנן, שהמתכנן יחשוב מאיפה הכי טוב יראו את השלטים. אבל אין אחידות בתקנות. לא בין המדינות ולא בין ארגונים. בתקנות של התעופה כן נדרשת הכוונה בגובה נמוך, וכן נדרשת הוספה של פסים שמובילים ליציאות החירום. גם בחוקים של השייט, לאוניות שיוצאים ממים טריטוריאליים. אז המציאות שלנו בעצם היא לא לגמרי אופטימלית עדיין. המיקום של השלטים שלנו לעתים בתקן הישראלי מספיק שתשים את השלט מעל המשקוף. אני מסתובבת הרבה מאוד בתל אביב, לדוגמה, ובתל אביב יש קטע עיצובי מאוד חזק של נגיד מסעדות, ברים, מועדונים. אתה נכנס למקום ואז אתה מגלה שיש תקרה של 5 מטר, אמרו לנו לשים את השלט יציאה מעל המעקה, אז הוא צמוד לתקרה למעלה ב5 מטר, הדלת נמצאת שם. במקרה של אירוע אש, העשן, מעלים את השלט הזה בשניות. אי אפשר למצוא את היציאה. אני רוצה לדאוג שהתפאורה שלי לא תפריע לי בדרך. אני רוצה לבדוק שיש לי רציפות. כמו שאמרתי, כשאני יוצאת מהמעלית בהרבה מאוד משרדים ומבנים, אין לי שילוט. אני לא יודעת לאן ללכת. אם במקרה בדיוק יצאתי מהמעלית ויש לי אזעקת אש. הרבה מאוד פעמים השלט מופיע רק על הדלת. עד הדלת, המתכנן כנראה מצפה שאני אסתדר לבד. כי אין שילוט כזה. ואם אחד הוסתר, יכול להיות שפספסתי. יכול להיות שפספסתי את הפנייה והיציאה ממש פה לידי, אבל אני לא יודעת, אני הולכת לחפש אותה קדימה. או שאני הולכת לחפש אותה מאיפה שהגעתי ועכשיו כבר חסום. חשוב מאוד גם שהמסר יהיה מובן. אני כבר ראיתי לא מעט שלטים שמסומן עליהם היציאה ימינה, וזה אין מוצא. ראיתי כל מיני טעויות, עכשיו לא צילמתי כי בארץ נורא קל לזהות מאיפה הצילומים נלקחים, והרעיון שלי של ההרצאה היום הוא בעצם להעלות את המודעות לנושא הזה כשאתם באים לתכנן את שילוט ההכוונה שלכם. האפשרויות שעומדות בפנינו, ואני אתן רק כמה אפשרויות כי שוב, אנחנו כוח אדיר של מתכננים ושל מוחות ושל רעיונות ודמיון בארץ. גם האנשים שחברים בעמותה הזאת, וגם האנשים שעוד לא הצטרפו. ולכן אני רוצה להעלות
את האתגר הזה כאן, כדי שכל אחד ואחד מכם בזמן שהוא בא לתכנן מבנה, גם אם זה לא בהכרח במסגרת האחריות שלו, ונכנס לבניין וראה מיקום של שלט שבמקרה חירום לא יעביר את המסר נכון, תעירו ותטמיעו במבנים הבאים שלכם. מיקום שלטים, יש לנו המלצה אחת למיקום שילוט רב שכבתי, כאשר השילוט מעל המשקופים בעצם אמור להישאר, ובמקרה של בניינים מסוגים מאוד ספציפיים, זה אומר לקחת כל בניין לגופו, אנחנו ממליצים על בחינה של אופציות של שילוט רב שכבתי. אחד בגובה תקרה, אחד בגובה עיניים, בקו ראייה, שזה מקו מותן עד ראש, ואחד בגובה נמוך, שזה או באזור הבין 40 סנטימטר ל-50 סנטימטר מהקרקע, או על הרצפה. היום עם הטכנולוגיות הקיימות ועם תאורות הלד, זה לא דבר שהוא לא ישים ולא מסובך. רציפות של השילוט. שוב, לקחת בחשבון את הנושא הזה, שהפריסה של השילוט צריכה להיות רציפה. שאני אראה בכל מקום שאני עומדת שלט שמכוון אותי. ושהמסר שאני רוצה להעביר יהיה מובן, שתהיה אחידות. יש תקן לשלט, לבן על גבי ירוק. אתמול במקרה ישבתי במקום והשלט היה ירוק על גבי לבן. יש תקן, אבל הוא לא מוטמע. ואז נורא קשה להבין שמדובר ביציאת חירום. אז השארתי לכם דוגמה קטנה, דוגמאות קלות של גרפיקה לטובת העניין. דוגמה אחת היא בעצם שלט בגובה העיניים. דוגמה נוספת שלנו היא תאורה ברצפה, או תאורה בגובה נמוך על הקירות, עם סימון של חצים לכיוון במקרים רלוונטיים. סימון על גבי הקיר. ולמי שבאמת רוצה להגזים, אפשר להאיר את כל הדלת. במנהרות תת-קרקעיות כבר אימצו חלק מהדברים האלה, גם כן חלק מהם כבר מוטמעים בתקנות. אז אני אשאיר את המחשבות האלה איתכם לסוף הכנס הזה, ואחרי כל הטכנולוגיות המגניבות שראינו, וההשקעות שאנחנו באמת עושים על לשמור את הבניינים שלנו בטוחים יותר, אני חושבת שכדאי שנשים גם אנחנו את הדגש על משתמש הקצה שלנו, שעל החיים שלו אנחנו רוצים לשמור, ונדאג שהוא ידע איך יוצאים מכאן. שיהיה לכם אחלה אחר הצהריים. תודה רבה לכם על ההקשבה.